go. Now we try to on. Just subscribe for life this video. And I break my head egg. Okay? I coming to the tactical. No. I hate him. Fuck! Fuck off! Dude! Now I just do random. Hey, what's up, dude? How are you? Do you want playing with me? My name is Yoncan. Oh shit! Watch in the root. No, what the fuck? What happened? No. זה אילאי, אילאי, מה קורה, המלך? אילאי. אילאי. אילאי, תראה אותי משחק. דקה, אני... I call him you. הלו. אילאי המלך. אם זה מאורן, מה קורה? אולי די לכתוב כל שנייה ג'י וכל הדברים, כל הדברים האלה, גריפ, כל זה. Please stop. הלו. היי, עושה ג'ד. הילאיוס. אילאי, תיקח את הטלפון של אבא או של בבא, של סבתא ותירשם כמנוי לשם. Oh shit! Watch in the root, dude! אוקיי, אז אילאי, אז חברים, אנחנו נלך ל... לאן נלך, אילאי? תרשום לי בתגובות למטה לאן נלך. סולטי, תגיד לי אם אתה רוצה לאנשהו. אני הרגע מתקשר לאמא. מורן. יאללה, נלך, בלה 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 בלה, נפלי טלפון, בלה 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 בלה. אילאי! מורן! איפה אילאי? אילאי! טוב, את יכולה להביא לי אותו רגע, או הוא נכנס לזה, לסרטון שלי? לא. אילאי! זה לירן. אוו שיט. מה? אתה צפה לי בסרטון? מה? צפית לי בסרטון? כן. לייב פורטנייט באנגלית, אם תכתוב לך. רק עכשיו התחלתי גם. אילאי, אתה רוצה לצפות בי? טוב.
טוב, אילי, אני אדבר איתך כאן. מה? ראית? יש כאן בן אדם. תאמין לי, יש כאן בן אדם. הלו, אילי. אילי. אתה רוצה שאני אשאל רגע את אמא שלי אם אתה יכול לישון אצלי פעם? אמא! מה? אמא. אילה יכול לשאול אצלנו? מתישהו? לא, אימא לא עובדת. יש. לא, זה לא לבד. יאללה, אילי. אוקיי, אילי. אם אתה שומע אותי אם אתה שומע אותי בסרטון, אז תרשום משהו. משהו, לא יודע. סתם, מה שאתה רוצה. היי, דוד. כן. מה? אילי. אני יכול לדבר איתו באנגלית עם הבן אדם? אוקיי, הנה אני, תראה. Hey dude, what's up? I'm doing live now, okay? The name is my live, it's live Fortnite. Live Fortnite and I forget. אילי, תצפה בי משחק, סבבה? תצפה בי משחק. תראה איך אני הורג. או, הנה, טקטיקל. שוט גן זה טוב, רק שתדע. חבר שלי יצא, טוב אני אהיה לבד, אולי לא. טוב יאללה, הולכים להרוג? מה? קניתי אותו. קנית אותו? כן, תראה אותי משחק עכשיו. כן, מת. ראית אותי, הרגת אותו? כן, ראיתי. איך אני, טוב? טוב, ממש. תודה, אילי, אוהב אותך. לא, לא הייתי אומר ככה. כן, אתה טוב, אילי. מה?
יואו, יש כאן אנשים. ירו בי מאוד שנייה. אוי, נו, ברח, באמת. אתה רציני, אחי? הנה. אין לי זה, אם טוב. אוקיי, הרגו אותו. בא לי שהוא יבוא ללוט ואני ארוג אותו. ראיתי אותו. יואו, יש לו בנצים. אוי, לא, יש לי אחד. איך הוא פגע בי? הופה, אילי. אוקיי. אני עומד למות. לא, אין לי בניות. הוא קיבל סנייפ! הבן אדם! כן. מבטיח. לא! אילי! מה? אתה רוצה לראות אותי משחק או לא? כן, מתתי. מה? אתה רוצה לראות אותי משחק? כן. הנה, עוד מעט אני אגמור אותו. תודה. לירן, אם שולב בבית? לא נראה לי, הוא ישן אצל סבתא שלי היום אולי. אולי? כן. Hey dude, what's up? I'm a Leila, it's the kill. Mommy, the טוב, אני אלך את לבד. אילי, תדבר איתי, אני זה, יגיד לך דברים טובים בלייב, ביי. אילי המלך, אילי המלך. אוקיי, אילי.
איזה נוב. אוקיי, אילי. עם הלפי. אוקיי. עם הלפי, אני מפחד, אילי, אתה לא מבין איזה פחד. אופה. הנה, פאק. טוב, ראית? הרגתי אותו, אבל בחבר שלו הרגתי. טוב, זה היה קרוב. אני מודה, זה היה קרוב. אם אתה רוצה לישון אצלי, אילי, תתקשר אליי אם אתה שומע אותי. טוב, יאללה, נהרוג עכשיו את כולם. אתה יודע שאני חולה? אוקיי, אני נחת איפה שנחלתי עוד הפעם. זה היה כאן. וזה אילי, זה רובוטים. הם הורגים אותך בזה 4 מכות, 3. בקיצור, כאן זה פאטל פילד. זה מפה כזאת, זה כאילו עיר של חקלאות וכל זה. הבנת מה אמרתי? וגם עוד משהו, אני עומד למות. יש! אשכרה הרגתי אותו!
אני לא מאמין, יו. אין אשכרה. בוא נה, אני טוב, אה? אשכרה הרגתי אותו. Oh my god, what the fuck? What the fuck is this shit? טוב, אז חברים, זה היה הסרטון להיום. ונתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.